לנצח. אפשר לחייך, אפשר לחייך, בסדר. לתושבי שום. אבל אנחנו עומדים כאן ביחד, ציבור ענק, כשאיתנו עוד מיליונים בכל המדינה ובעולם שלוקחים חלק במאבק. ואנחנו אומרים כולנו לשומרי הסף ולשופטים, יש לכם קול, יש לכם תמיכה, אל פחד, אל תחששו. אדוני ראש הממשלה, אין מה להגיד. גם בתור פנסיונר, אני עכשיו מייעלם. הם שווים מתחת מהפה, אמורים להיות שווים גם מעליו. אז יש זמן ללכת להפגנות. כל מאחיך זו...